זוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת צו, עמודים כף ב' עד כף ד'. מאמר, נפש רוח נשמה דחול ונפש רוח נשמה דשבת. עוד סמך. והנה אתה שבתות וימים טובים, יתמר בהו, ויוציאנו השם אלוקנו, ויתקיים בהו, למען ינוח שורך וחמורך, חמור בתורה ומצוות, וינפש בין עמתך ובהמתך, עם הארץ בהמה יקרה, ולבטר דיול גרמי תחות אדם בתורה, יתקיים בי אדם ובהמה תושיע השם, אם הוא כסוס דרך ובעלי מראי, וסביל אלי ולא מבעט במראי. ואם שומרים שבתות וימים טובים, נאמר בהם, ויוציאנו השם אלוקנו, ויתקיים בהם, למען ינוח שורך וחמורך. מי הם? מי זה שורך וחמורך? אומר שהם חמור בתורה ומצוות. דהיינו שמוכן לקבל על עצמו עול תורה ומצוות. והיא נפש בין עמתך ובהמתך. אומר, עם הארץ נקרא בהמה. ואחר שיכניס עצמו תחת בחינת אדם בתורה, אז יתקיים בו אדם ובהמה תושיע השם. היינו, אם הוא כסוס שאדונו רוכב עליו, והסוס מוכן לשמוע, והסוס סובל אותו, ואינו בועט באדונו, אז הוא נחשב לתלמיד חכם. וזאת הדרך שבה הוא צריך לקבל את העול כסוס תחת התלמיד חכם. כך צריך להרגיש עם הארץ. כיוון שתפקיד של עם הארץ, שהוא בהמה, אז הוא יכול גם להיוושע. כפי הכתוב, אדם הוא בהמה, תושיע השם. אז אדם, זה ברור, כי הוא תלמיד חכם. מה זה בהמה? בהמה הכוונה היא שגם צד של עם הארץ שבו, גם את זה הוא יושיע. מי זה הבהמה? אותו צד של רצונות גשמים של האדם, שעם זה נפש, גם הנפש הארצית שלו, היא תהיה תחת הנפש האלוקית. זה נקרא אדם ובהמה תושיע השם. זאת אומרת, שאם הסוס יש עליו רוכב, אז הוא צריך לעמול, הוא סובל. אז מה הסבל הזה? איזה סבל הוא צריך לקבל על עצמו, אותו עם הארץ? בואו נראה עוד סמך הלב. סמך הלב, ומה יסביל יהודי עם הארץ לתמיד חכם? בגין תמיד חכם, כי יום השבת צריך יהיו דלת למדילה, ויהיה עם הארץ סביל לבממונה, והתנהיג בה כפום ראותה לשמשה לה, התנהגה בפיקודין כפום ראותה, התקיים בידם ובמה תושיע השם. יושיע אליה משוד וגזלה, יושיע אליה ממלאך המוות, דלה שליט עליה וישחט לה בסכין פגום דילה. וכל מן דשחיל בסכין פגום נבלה יהיו. דהית מרבה, לכלב תשליחון אותו, דהיו סמך מם. ומהו הסבל שהעם הארץ צריך לסבול את התלמיד חכם? מהו הכוונה היא למה? למה הוא צריך לסבול ולהיות כמו סוס שהתלמיד חכם רוכב עליו? אומר, הוא כי התלמיד חכם הוא כמו יום השבת
לעומת יום חול. שהוא צריך להיות כמי שאין לו משלו. כי ימות, כי ימות החול מכינים לשבת. ובשבת, מצד ההכנה אין כלום. אלא ממה יש בשבת? מי שלא תרח בשבת, מה יאכל בשבת? ואם עם הארץ סובל אותו בחספו ונוהג עמו לעשות רצונו, לשמש אותו ולהתנהג במצוות כפי רצונו, אז יתקיים בו אדם ובהמתו שיהיה השם. למה? כי גם ימות החול מתתקנים על ידי השבת, כך גם עם הארץ מתקן על ידי תלמיד החכם, אם הוא משמש אותו. יושיע לו משוד ומגזלה, יושיע לו ממלאך המוות, שלא ישלוט עליו, וישחט אותו בסכין פגום שלו. וכל מה שנשחט בסכין פגום הוא נבלה, שנאמר בו לכלב, תשליחון אותו. שהוא שם, שנקרא כלב. לכן, צריכים להושיע את האדם, את עם הארץ, משחיטה לא כשרה. כי לשחוט אותו, ישחטו אותו. כי סוף בהמה, לשחיטה. רק עדיף שיהיה שחוט בסכין כשר. כי אם לא, לכלב תשליחון אותו. לכן אדם צריך לראות, כל אחד, מי התלמיד חכם שמעליו, הוא צריך לשרת אותו. במה? בכסבו, בממונו, בגופו, בזמנו. האם זה לא ניצול? האם לא צריך לעבוד רק את השם? כלל גדול שתבין בו הכל, אומר הרי הקדוש. כלל גדול שתבין בו הכל. מהו הכלל? שכל תחתון הוא מחצית מהעליון. כך אומר. מה גדול, מה הדבר גדול כל כך? אלא שהתחתון לא יכול להיות מושלם, אלא הוא רק מחצית. וכל השלמות שלו, אם הוא משרת את העליון. כך הגוף נקרא חצי. אם הוא משרת את הנשמה, אז הוא יכול להשתלם. כך, אם הימי החול הם חצי, כי הם חיצוניות. אם החיצוניות לא משמשת את הפנימיות, היא לא שווה כלום. ישחט אותה סם, ישחט אותה מלאך המוות, ומכיוון שזאת תהיה שחיטה לא כשרה עם סכין פגום, מה יעשו איתו? מה? מה עושים עם נבלה? לכלב תשליחו אותו. מה זה לכלב שנובח? הב הב. הב לי מעולם הזה, הב לי מעולם הבא. עוד סמך ב'. סמך ב'. ונפש התלמיד חכם את קריאת שבת מלכתה, נפש יתרה דה שבת, ועונג דילה נשמת חיים ורוח שכלי. בילו נשמה יתרה, רוח יתרה על נשמה ורוחה ונפשה, דילו נבדין דה שלטין בגופה ודיומין דה חול. נשמה יתרה נשמת קולך, כתר בראש צדיק, דיו יום שבת. ובאי נשמה יתרה תהלל יה. דינו נבא ואימא, דעלה יתמר, עין לא ראתה אלוקים זולתך, בגין דיו מרכבה לילת העילות. דיו מכוסה ולא שליט עליה הנה. ובגינדה עין לא ראתה. ונפש של תלמיד חכם נקראת שבת המלכה. שהיא נפש היתרה של שבת והעונג שלה. שהוא נשמת חיים ורוח שכלי. שם נשמה יתרה, נשמת כל חי ורוח יתרה. על נשמה, רוח ונפש שהם עבדים השולטים בגוף בימות החול. זאת אומרת שיש רוח נפש, נשמה מצד החול. שם יהם נפש רוח נשמה ששולטים על הגוף בימי החול. בשבת יש נפש יתרה
שהיא הולכת ומתעלה ביום השבת עד בחינת נשמה יתרה. והיא נשמה של שבת שהיא נשמה תלמיד חכם. נשמה יתרה הוא סוד כתר על ראש צדיק. שהוא יום השבת, שהוא זעיר אנפין, נקרא יום השבת. והכתר שלו הוא מאבא ואמא. ובנשמה יתרה זו תהלל י' קי. שמי הם י' קי? אבא ואמא. שעליהם נאמר, עין לא ראתה אלוקים זולתך. משום שהם מרכבה לעילת העילות. שהוא עריך אנפין, שהוא מכוסה ואין העין שולטת בו, כי מקבלים רק דרך שערו דיקנה. ומשום זה, עין לא ראתה, גם באבא ואמא, שם המרכבה שלו, שמהם נמשכת נשמה יתרה לשבת, שהם, אבא ואמא, הם כתר לזעיר אנפין. אז עד לפה הסביר מהי הנפש היתרה של שבת, לא נשמה עדיין, היא צריכה להתקדם. אז הנפש הזאת מתקבלת מאבא ואמא. והוא קורא לנשמה יתרה, אבל כמובן שיש עוד צדדים שהם יורדים אל האדם. למשל, בואו נראה מה זה רוח יתרה. סמר ג' סמר ג' רוח היתרה. רוח היתרה נעה דנפיק מעדן מבין אבא ואמא, ומהלכו 500 שנין ומטה לשתיתה דהיו צדיק. להשקוט את הגן דהי נפש יתרה מלכות. רוח יתרה הוא נער היוצא מעדן דהיינו מבין אבא ואמא, שהוא זעיר אנפין, שהוא סוד בן י' קי, כי נאצל מי' קי שם אבא ואמא. ומהלכו 500 שנים דהיינו ה' ספירות חגת נהים. חגת נע, סליחה, בלי נעים. חסד גבורת יפרת, נצח עוד. הנמשכים לא מבינה. ובינה, כידוע, ספירותיה בסוד מאות. מלכות יחידות, זירן פין עשרות, בינה מאות. ועל כן הם היי מאות שנה. הוא מגיע לספירה השישית, שהיא צדיק. דיינו יסוד. מה התפקיד של היסוד? להשקוט את הגן, שהוא נפש יתרה, דהיינו מלכות. אז מי זה הרוח היתרה? נער היוצא מעדן, מתוך המקום הזה של אבא ואמא, שהם מעבירים את אור החוכמה של עריך אנפין, אז יוצא נהר להשקוט, לתת חיות למלכות, לנפש. ואת המציאות הזאת צריך לשרת. ומי שמשרת את המציאות הזאת, כמו שאמרנו, זה נפש רוח נשמה של צד העבד. כמובן שזה שמות מושאלים, כי נשמה אמיתית היא מעולם הצילות. אבל של ימות החול זה קצת דומה לחלקים של גוי. עוד סמר דלת. סמר דלת. נשמה דשלטה בימין דחולה, על עבד השם היא מכיסא הכבוד. כבד הוקמו אמר המתניתין כל הנשמות גזורות מתחת כיסא הכבוד. ורוח דשלטה ביומי דחול, על עבד השם היא מעבדה דמלכת מתת. כליל שיט בסדרי משנה. והיא שש מעלות לכיסא. ונפש דשליט בחול היא מכיסא דין, סנדל, תחלת שבציצית, כמעשה לבנת הספיר. אבל ברת הדמלכה בפסח היא נפש שכלית ליל שימורים, מצא שמורה. ורוח שימור לקובלי היא יום טוב, היא יום השבת, דחור ושמור. בגין די הצילות במלכות. נשמה שולטת בימות החול על עבד השם, הוא מכיסא הכבוד שהוא עולם הבריאה. שעולם הבריאה נקרא כיסא הכבוד. בעולם הצילות זה נקרא מדרגת ישות.
והיא שולטת בימות החול, הרוח השולט בימות החול, סליחה, כמו שהעמידו בעלי המשנה, כל הנשמות גזורות מתחת כיסא הכבוד והרוח. זה היה נשמה. וכל הנשמות גזורות מעולם הבריאה מתחת כיסא הכבוד. והרוח השולט בימות החול על עבד השם הוא מהעבד המלך מתת שבעולם היצירה. והוא כולל שישה סדרי משנה. שהוא סוד, שש ספירות שלו חגת נהי, שבהן הוא משנה לזירנפין, והוא שש מעלות לכיסא. כי חגת נהי זה יצירה. הן שש מעלות לעולם הבריאה, נקרא כיסא. והנפש, אז עד לפה הרוח. אז מאיפה הרוח בא? בעולם היצירה, ממתת. וזה נקרא שש מעלות לכיסא. הנפש השולטת בימות החול, היא מכיסא הדין, דהיינו מעולם העשייה. יש כיסא הכבוד ויש כיסא הדין. הנפש היא מכיסא הדין. ממלאך הנקרא סנדל ופון. שסנדל זה בחינת מלכות. שהוא סוד, תכלת שבציצית, שומר הרי הקדוש, שרק בזמן הגאולה, בזמן בית המקדש השלישי, אפשר יהיה לשים תכלת שבציצית. ועושות כמעשה לבנת הספיר, שהוא לשון עשייה. אבל בת המלך, שהיא הנפש השכלית של תלמיד חכם בפסח, הוא סוד ליל שימורים שנקרא מצה שמורה, שנמשכת ממלכות הנקראת בפסח ליל שימורים מצה שמורה לרוב מעלתה. והרוח שמור כנגדה, שהוא מבחינת יום, שהוא יום טוב, והוא יום השבת. והם יום השבת ומצה שמורה, הם כנגד זכור ושמור. שהרוח הוא בחינת זכור שהוא זירנפין, דהיינו יום השבת. והנפש היא בחינת שמור שהיא המלכות, שהוא סוד ליל שימורים וליל שבת. אז יש את ליל שבת ויש את יום השבת. יום השבת הוא כנגד הזירנפין, ליל שבת הוא כנגד המלכות, ושניהם כבחינת זכור ושמור. משום שהיא נפש מהצילות ממלכות, לכן נקראת בחינת שמור, שהנקבה עובדת בבחינת השמירה. ואלה עובדים בעולם הבריאה, הנשמה, מכיסא הכבוד, מעולם היצירה, מסנדל, סליחה, ממתת, שבעולם היצירה מקבל את הרוח, והנפש מכיסא הדין, מעולם עשייה. עוד סמכי. סמכי. ואחי תמיד חכם, בנוי דמלכה מטרוניתא,
התקריאו שבתות וימים טובים, ולת לון מדלהון, דלה ואינון בעלי מלאכה, כשאר עבדין בנוי דחולין, אגרה דלהון בעל מדן ובעל מדעתה, להנגל לון בכל מיני מאכל ומשתה, ולהוקרה לון מלבושין שפירין, כגבלה דשבת התמרבה, כבדהו בכסות נקייה. כל מה דעבד ברנש של שבת וימים טובים, אית למעבד לון. וכך הם תלמידי חכמים, שהם בניהם של המלך והמלכה. כי כפי המלכות שהיא השכינה הקדושה, כך גם הנשמות הנולדות ממנה. שהנפש שלהם היא של המלכות האצילות, והאורך שלהם הם זיירן בין האצילות. הם נקראות אותם נשמות שנובעים מהמלכות ומהזיווג של מלכות וזיר אמפין, אז הם נקראים שבתות וימים טובים. ואין להם כלום משלהם. כמו שבתות וימים טובים, שמתי צריך לעשות את המלאכה לקראת שבתות וימים טובים? בימי החול. למה אין להם משלם כלום? כי אינם בעלי מלאכה כשאר העבדים, שהם בניהם של ג' עולמות, בריאה, יצירה ועשייה, שהם חולין. השכר שלהם בעולם הזה ובעולם הבא הוא לענג אותם בכל מיני מאכל ומשתה, הוא לכבדם ולבושים יפים כמו השבת, שנאמר בו כבדהו, בכסות נקייה. כל מה שעושה אדם לכבוד שבתות וימים טובים, יש לעשות להם. למי להם? לכל הבחינות האלה שהם נקראים בניהם, של ג' עולמות ביה שהם חולין, אז גם להם אותם צריך לכבד. אבל זה רק מה שמכבדים את השבת בכסות נקייה או במאכלים טובים או בשולחן מסודר לכבוד שבת קודש. כל אלה זה רק מה שנתנו למי שעבד עבורנו, אבל באמת מי שצריך לקבל את העונג שבת האמיתי זו הנשמה. מה קורה מי שעדיין רוצה לעבוד בשבת, שלא מקבל את מציאות השבת? עוד סמך וב. סמך וב. אומן דמחלל שבת חייב סקילה. ואך אימן להשתמש בתג החלף, ואך יום משתמש במי ששונה הלכות עם חלל תורתה, וכל שכן המבזה כאילו מבזה שבתות ומועדות, והוא כמו אמר המתניתין, כל המבזה את המועדות כאילו כופר בעיקר. ומי שמחלל שבת חייב סקילה. וכך, מי שמשתמש בעתרה, בתג החלף, בכך הוא משתמש במי ששונה הלכות שמחלל תורתו. כל שכן המבזה אותו, שהוא כאילו מבזה שבתות ומועדים. וכל המבזה תלמיד חכם, אין רפואה למכתו. והעמידו בעלי המשנה, כל המבזה את המועדות, כאילו כופר בעיקר. קשה מאוד. באמת, בפרשת תרומה למדנו שבכל שבתות וימים טובים הנשמות עולות מגיהנום. אבל אותם אלה שמחללים שבת בפרסיה, הם עדיין נשארים בעונש של צועה רותחת ואינם עולים. אפילו לא בשבתות וימים טובים. צריך זהירות גדולה דווקא בשבת ויום טוב. וצריך לפרסם לעם שמירת שבת, אחד מהעיקרים החשובים של היהדות, ולא יאמר אדם, אני מקיים בערך, שבת זה דבר, אחד מהעיקרים. צריך לשמור על השבת בצורה אמיתית וחזקה, בלי כחל ושחק.
צריך ללמוד איך. סמך זין. סמך זין. חגב לה דכל מנה בית המקדש והתקריאו קודש, לאחי קולינו דמשמשי תלמידי חכמים, התקריאו קודש. תלמידי דרב דינו לקובל לברים דגופה, התקריאו קודש קודשים. ורד הדמילה כרמיז בעון לבדילה פרוכת, לכם בין הקודש ובין קודש הקודשים. ומתת את ומשריין דילך צריכים לקרבה לנו קורבנה קודם, קודם השם בכל אליה. וכמו כל הכלים של בית המקדש, גם אם לכאורה כלים פשוטים כמו שולחן, הם נקראים קודש. וכף, כל הכלים שמשתמשים בהם נקראים קודש. כך, כל אלו המשמשים את תלמידי חכמים נקראים קודש. ותלמידי הרב הם כנגד עברי הגוף של הרב. הם נקראים קודש קודשים. וסוד הדבר כי נרמז בהם, והבדילה הפרוכת לכם בין הקודש ובין קודש הקודשים. ומתת, מה אומר עליו? אתה והמחנות שלך צריכים לקרב אותם קורבן לפני השם בכל לילה. איך זה קשור? רוצה לומר שאותם נפשות, או רוחות האמת, שבאו ממתת, הם צריכים לעבוד עבור תלמידי חכמים, זה נקרא שצריכים לקרב אותם, קורבן, להקריב אותם הכוונה, קורבן לפני השם בכל לילה. עוד סמכת. סמכת. עשייה לקבל עליה על מלכות שמיים. דה קבלת איסורין דה עניות לתלמיד חכם, יהיו מוות לגוף עדי ואירן. דמזונה דהורייטה, יהיו מזונה דנשמתה ורוחה ונפשה שכליים. דינון כהן לוי וישראל, כהן ביוד. חוכמה ודאי, לוי בהי תבונה. ישראל בדעת ודבב. נפש יתרה, אי בתראה, רמח מצוות עשה ושסה לא תעשה. ותורה דה אדם, אדם דכתי וזאת התורה אדם. ודע כליל שמה מפורש, יוד כי וו כי איו, הוראית המזונה לאדם בדלת אנפין דילה, מזונה דיברה, נעמה וחמרה וישרה וכל מיני פירות, זה לעומת זה עשה אלוקים. העשייה שצריך לעשות כדי לקבל עליו עול מלכות שמיים, הוא קבלת איסורין של עניות. אשר לתלמיד חכם, הוא מוות לגוף הבהמי שלו. כי מזון התורה הוא מזון של נשמה, רוח ונפש השכליים, שהם כהן לוי וישראל. כהן, בו יוד, שהוא חוכמה ודאי. השראה עליונה, כל כולו השפעה. לוי, בו היי, שהיא תבונה. ישראל, בו דעת. שיחד הם נקראים חוכמה בינה ודעת, חבד. וזהו הדעת, זה וו נפש יתרה. והיא, היא, המלכות, היא יכולה של שם הוויה שהיא מלכות, כוללת רמח מצוות עשה, וששם מצוות לא תעשה. ותורה זו היא האדם, שהיא זעיר אנפין. זה שכתוב זאת, תורת אדם. והוא כולל שם המפורש, יוד, קי וו קי, במילוי אלפין. דיינו דלת אותיות הוויה במילוי אלפין. זוהי תורה שהיא מזון לאדם בדלת פנים שלו. שהם פני אריה שור, פני אריה פני שור, פני נשר פני אדם. שהם חסד כנגד האריה גבוה, כנגד השור, תפארת כנגד הנשר. ומלכות כנגד האדם. כי פני האדם כוללים כל דלת הפנים, שהוא לעומת מזון של גוף הבהמי. שהוא דלת מינים,
שהם לחם ויין ובשר וכל מיני פירות, זה לעומת זה עשה אלוקים. כי לחם נגד פני אריה, דיינו חסד. ויין כנגד פני שור, דיינו גבורה, ובשר כנגד פני נשר, דיינו תפארת, ומיני פירות כנגד פני אדם שהוא מלכות. טוב, עוד לא סיימנו את זה המאמר, אבל ראינו שנפש רוח נשמה של תלמיד חכם, דיינו שתלמיד של הקדוש ברוך הוא שנקרא חכם, בעל נפש, הם שונים, של נפש רוח, נשמה של חול, של ימי החול, שהם נקראים גם נפש רוח, נשמה מצד הבהמה שבאדם, שהם צריכים לשמש את התלמיד חכם ואת האדם, כי הוא כנגד שבת. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מדוע עם הארץ נקרא בהמה? ומה הכוונה? ומה יחסו הנכון לתלמיד חכם? שאלה שנייה, מהו התנאי שעם הארץ היוושע יחד עם התלמיד חכם? ומה קורה אותו איתו? אם לא עושה את תיקונו. שאלה שלישית, למה משויכים נפש רוח נשמה של תלמיד חכם אולי תוסיף עוד מילה למה משויכת מצד הזמנים תקרא לי מה כתבת את כל. למה משויכים מצד הזמנים נפש רוח נשמה של תלמיד חכם? הוא למה של עם שאלה הבאה, מאיכן נגזרות או נולדות נשמה, רוח ונפש של תלמיד חכם? מאיכן של ימות החול? שאלה הבאה, מדוע נאמר על תלמידי חכמים שאין להם כלום משלהם? שאלה הבאה, מדוע נאמר שכל המבזה את המועדות
כאילו כופר בעיקר. שאלה הבאה. למה משולים כל אלו המשמשים את תלמידי החכמים? עד כאן היום, תודה רבה.